אוקיי, בוקר טוב. העובדה שהשיעור הזה הוא פעם בשבועיים, זה קצת קשה לשמור על רצף, אז בואו ננסה להכניס את עצמנו לתוך השיעור. אנחנו בדף ל"ז עמוד ב' ל"ח עמוד א', ואנחנו עוסקים בשאלה מאוד טעונה, מאוד מאוד טעונה, שגם הגמרא עוסקת בה בצורה טעונה, שגם שאלה, נקרא זה פנים למדנית, וגם שאלה מוסרית או התייחסותית כללית. וזה הדין שמופיע במשנה בדף ל"ז עמוד ב', שור של ישראל שנגח לשור של כנעני פטור, ושל כנעני שנגח לשור של ישראל, בינתיים בן מועד משלם נזק שלם. כן? כלומר, יש פה, והבעיה, כפי שאמרתי, בעיה כפולה. בעיה אחת נקרא זה היא פורמלית, ששואלת הגמרא, מאיפה אתה לומד את זה? ראהו, אם כתוב כי יגח שור איש את שור ראהו, אז תחליט, אם ראהו בדווקא, אז זה סימטרי, ואם ראהו לאו בדווקא, אז זה לא סימטרי, אז זה סימטרי ללאו בדווקא, כן? כלומר, למה, מה טיב הדין הזה ששור של ישראל שנגח שור של עקום פטור, ושור של עקום שנגח שור לישראל, ופה זה מתפצל לשניים אמרנו, שתי שאלות, שאלה ראשונה למה חייב, שאלה שנייה, למה מתבטלת ההבחנה בין טעם למועד? שאלה שנייה היא לא כל כך פנים, אלא שאלה חוץ. זאת אומרת, איך אתה מצדיק את העמדה הזאת מול עולם שנמצא מסביב? ושתי השאלות האלה עולות פה בהיבט האגדתי, ופה ממש אנחנו מוצאים סוג אחר של ממשק בין אגדה להלכה. גמרא שמחייבת המון מחשבה. המון, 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 המון מחשבה והמון... אז אם כן, את השאלה הראשונה, את שתי השאלות שואלת הגמרא, כן, כלומר, הגמרא שואלת גם... בדרכה שלה, בצורתה שלה, גם את השאלה הפנימית וגם את השאלה החיצונית. אז נתחיל קודם כל בשאלה הפנימית. שאלה פנימית נשאלת בדף ל"ח עמוד א' למעלה. אמרי, ממה נפשך? כן? אי ראהו דווקא דכנעני כי נגח דישראל, למה להיפטר? ואי ראהו לאו דווקא אפילו דישראל כי נגח דכנעני נחייב. כן? כלומר, ממש הגמרא שואלת, וזו השאלה, מה שאני כיניתי מקודם, השאלה הפורמלית הפנים-הלכתית. אומרת הגמרא, אמר רבי אבאו, אמר קרא, עמד וימודד ארץ, ראה ויתר גויים. ראה שבע מצוות שקיבלו עליהם בני נוח, כיוון שלא קיימו, עמד והתיר ממונם לישראל. כלומר, הגמרא אומרת שמדובר פה בשני שלבי פסיקה. מדובר פה בשני שלבי פסיקה. שלב ראשון של הפסיקה היה ראהו לאו דווקא. הנה חינמי, שור של ישראל שנגח שור של עקום, ושור של עקום שנגח שור לישראל. באמת, הנה חינמי באמת חייב. בשני המקומות חייב, וכשאנחנו היינו נוקחים שור של עקום, היינו צריכים לשלם נזק שלם. אבל הקדוש ברוך הוא, זה דין, פה אתם שמים לב, הקדוש ברוך הוא כנס את הגויים על כך שהם לא עמדו בשבע מצוות בני נוח. הוא אמר, כיוון שאתם לא עומדים בשבע מצוות בני נוח, בשל כך, אתם תיכנסו בעניין הזה. עכשיו, השאלה היא איך להבין. קודם כל, מה הבעיה עם הגמרא הזאת? הבעיה כמובן בגמרא הזאת היא שאחד הדברים שאמרתי לכם פעם, שמשהו בנוי על המון הנחות, זה תמיד יותר, נראה יותר מעורער, כי כל נקודת חיבור. כלומר, אתה צריך להניח הנחה ראשונה כדי לנמק את זה. א', שהגויים קיבלו שבע מצוות בני נוח. אוקיי. שתיים, שהם לא עמדו בזה, שהם לא עמדו בשבע מצוות בני נוח. שלוש, שריבונו של עולם בשל העובדה שהם לא עמדו בזה, כונס אותם ששור של ישראל שנגח של עקום, לא זה, משהו פה לא בסדר. אתם מבינים? כלומר, אם אתה לומד את הגמרא הזאת בצורה נאיבית כזאת, כלומר נאיבית אני לא מתכוון בביקורת, אני מתכוון להגיד בלימוד תמים של... הקדוש ברוך הוא התיר את ממונם כקנס על זה שהם לא עמדו בשבע ביצוע בני נוח. זה מה שמעוררת מחשבות בעיה, אם כי, בכל מקרה, אני אומר, אני אציע מיד הצעה אחרת ללמוד את הגמרא הזאת, בכל מקרה, היא כמובן מרשימה מאוד. זאת אומרת, העובדה שאנחנו לומדים בשיעור בדרך ארץ קדמה לתורה, שיש ציפיות מן הגויים לעמוד בערכים מוסריים, ערכיים וכדומה, כמו שבע מצוות בני נוח, אבל זה כרגע לא קשור לענייננו. אני מציע לקרוא את הגמרא הזאת קצת אחרת. ולטעון את ה... לקרוא את הטענה הזאת לא רק קנס טכני. זאת
זאת אומרת, אני אסביר איפה הבעיה. הבעיה היא שכשאתה קורא בזה, זה גם... אוקיי, אז הם לא עומדים בשבע מצוות בני נוח. למה הקדוש ברוך הוא מעניש אותם רק בתחום של נזק? בעיקר תראו את שאלת תוספות. תוספות אומר, או הערת תוספות, תוספות אומר, דיבור מתחיל עמד. אומר תוספות, עמד ויתיר ממונם לישראל, ומשמע דווקא, בעניין זה שנגח שור שלנו, שור שלהם. ולמאן דאמר בפרק בתרא, גזל כנעני אסור, ניחא. כן? כלומר, אני כרגע מסביר, כלומר, באופן כללי, גזל עקום נותר אסור. רק בנזק הקדוש ברוך הוא מעניש אותם על שבע מצוות בני נוח. אתם יודעים, כלומר, יש פה משהו שהוא לא... שהוא מחייב לחשוב על הגמרא הזו קצת אחרת. אני רוצה לטעון שהעיקרון שנמצא בו בגמרא הוא קצת אחרת, והוא עיקרון אגדתי שאנחנו משתמשים בו, צריכים להשתמש בו. במפגש בין הלכה והגדה. והוא, שהטענות נגד העקום, הם לא על כך שבאופן כללי הם לא שומרים שבע מצוות בני נוח, כלומר, עבר מן החי, נניח. אלא הטענות נגד העקום הן הרבה יותר ספציפיות. למור, אם הם לא שומרים שבע מצוות בני נוח והם לא עושים דינים, פירושו של דבר שכשור שלהם נוגח שור שלנו בדינים שלהם, כלומר, אם הם שולטים פה בעסק, האם זה יפצו אותנו או לא יפצו אותנו? ונראה לי שמה שהגמרא רוצה להגיד, זה פשוט, יש פה חוסר סימטריה. זאת אומרת, כיוון שהגויים לא מקיימים את שבע מצוות בני נוח, לא ברמה עקרונית של שבע מצוות בני נוח, אלא הם לא מקיימים את הדינים בהגינות, ואם שור שלהם נגח שור שלנו, הם לא יגבו, אז לכן אנחנו פוסקים ששור שלנו שנגח שור שלהם לא גובה. לעומת זאת, כן, אם זה באמת, עכשיו אני אומר, אין לי ראייה, יש לי שאלות על הגמרא כפי שהיא, אין לי ראייה שזה ההסבר. ולכן יכול להיות שזה, אבל נראה לי הרבה יותר פשוט שזה ההסבר, ואז באמת יש פה עיקרון אגדתי שלא מופיע בעיקרון דיני. זאת אומרת, העיקרון אגדתי הזה מופיע כמה פעמים בש"ס, פרשת שבוע אגב, פרשת שבוע שעבר, אם נבר, תתעבר. אתם מכירים את ההגדה הזו? הגמרא שואלת במסכת מגילה בדף משהו עמוד ב', בדף... דף כלשהו עמוד ב', אני חושב שזה י"ג עמוד ב', גם באזור של י"ג עמוד ב'. הגמרא שואלת על... הגמרא דנה במפגש של יעקב ורחל. וכתוב ש... ויאמר לה יעקב כי אחי אביה הוא. שואלת הגמרא, הוא לא אח של אבא שלו? הוא בן אחות אמו. אז למה הוא מציג אותה, את עצמו בתור אחי אביה? אומר רש"י, סליחה, אומרת הגמרא, רש"י מביא את זה, שהוא לא מציג את קרבת המשפחה. שאומר, אחי אביה אתה, אחי אביה הוא, הוא אומר, אחי ואני ברמאות. כלומר, הוא תחמן, אני סופר תחמן. שואלת הגמרא, ומי שר אלי מי ודחי? כלומר, האם לאחד מאבותינו מותר להיות תחמן? אומרת הגמרא, אין. אם נבר, תתעבר. זאת אומרת, יש לנו פה שתי שפות. יש פה שתי שפות, וזה מה שאנחנו מחפשים בלימוד שלנו. שפה אחת היא שפת משפט, ושפת משפט ברמה, לפחות העקרונית שלה, היא לא נכנסת, כלומר, גם אם נבר, אני צריך להתייחס ביושר, זה לא טיעון. אבל אנחנו רוצים בהגדה את העיקרון הצדק הסימטרי, ואם אתה לא נוהג כלפיי בצדק, אז... אני לא מחויב לנהוג כלפיך בצדק. והעיקרון הגדתי הזה, לדעתי, מחלחל אט אט לתוך ההלכה. כן? הוא מחלחל אט אט לתוך ההלכה, העיקרון הזה. אנחנו מוצאים אותו בהלכה הרבה פעמים. הרבה פעמים, אבל שמקורו בהגדה. זאת אומרת, שנייה, כמו, למשל, אנחנו מוצאים בסיפורים בגמרא לגבי תובע שהוא אלים. כן? סליחה, נתבע שהוא אלים. בדרך כלל אנחנו אומרים המוציא מחברו עליו הראייה, אבל לפעמים הגמרא תטיל את חובת הבאת הראייה על הנתבע האלים, למרות שהוא המוחזק, בגלל שהוא בא באלימות, אי אפשר להתייחס איתו בגינות, אז אני מכיר בשפת אגדה שעוקפת את האפשרות הזאת, כן. אז זה לא מסביר למה אין הבדל בין תם למועד? לא, לא, בינתיים, הנה חינם, זה באמת לא מסביר את ההבדל, למה אין הבדל בין תם למועד, אלא אם כן נגיד שבדיניהם אין תם ומועד, כן? כלומר, כיוון שבדיניהם אין תם ומועד, אלא, אבל זה, כן, זה נכון, נכון, אני מסכים, מה? כי גזל יכול להיות שהם כן דנים, כלומר נזק הם לא דנים וגזל כן. יכול להיות? כן. אולי
כלכלית יותר, אבל האם אני קובע את הערכים שלי ואת הכללים שלי על פי העוולות שחברה אחרת עושה? שאלה מצוינת, זה בדיוק מה שאני בא ללמוד. עכשיו אני אשאל אותך, האם אני פרייר? כלומר, אני צריך לנווט, לא, אני אומר, זו שאלה ענקית, זו שאלה ענקית גם, אני, אם אני בודק פשוט כמה פעמים עסקתי בה בהקשר של, של הגמרא שם במגילה, זו שאלה ענקית, שאלה ענקית, אתה תמצא את זה שתהיה בצבא. תהיה בצבא, אבל נניח, אני אקח את המקרה הקלאסי, אם תהיו בשריון, בא אליך המפקד, נתן לך עונש לחזק את כל הברגים בטנק. עכשיו, בטנק יש 6,000 ברגים. בסדר בערך, משהו כזה, נדמה לי, אני כבר לא זוכר, אוקיי? ובשתיים בלילה הוא עושה לך מסדר, לא חוקי, לא זה וכדומה וכדומה, ושאל אותך, חיזקת את כל הברגים בטנק? מה אתה צריך לענות לה? את האמת? או אתה צריך להגיד לו, בטח. עכשיו שאלה, אני לא נותן את התשובה. זו שאלה מאוד איזה, זאת אומרת, להפך, זה בדיוק מה שאני רוצה לומר. אני רוצה לומר שהסוגיה פה בעצם דנה, שוב, אני אומר, יש שתי דרכים לקרוא את הסוגיה הזאת. אפשרות אחת לקרוא את הסוגיה הזאת היא, שיש עונש אלוקי שלא קשור מהותית בין העובדה שהם לא שמרו 7 מצוות בני נוח לבין העובדה שהקדוש ברוך הוא הפקיע את ממונם רק בענייני נזק. שלא קשור מהותית. בסדר? אבל אני אומר, קשה לי לקבל את זה. לא קשה לי לקבל את זה נפשית, רוחנית, פנימית, אלא לוגית. איך השרשרת העובדה שהם לא שמרו 7 מצוות בני נוח מביאה לידי כך שהקדוש ברוך הוא הפקיע את ממונם רק בנזק. אין, זה קשה לקבל את זה. אני מציע הצעה אחרת לקרוא את הגמרא הזאת בצורה יותר מתונה. כן? ולומר שמה שהגמרא הזאת אומרת זה לא שיש עונש אלוקי שהקדוש ברוך הוא הפקיר את ממונם. סתם, הם אוכלים עבר מן החי והקדוש ברוך הוא אמר שנזק לא, הם לא יפוצו על נזק. אלא שמדובר פה במשהו הרבה יותר מהודק. כן? כלומר, בגלל שהם לא נוהגים ככה, אנחנו לא נוהגים ככה כלפיהם. ואז אנחנו נכנסים פה לסוגיה של אם נברתי תבר, ושוב אני רוצה לומר, באופן עקרוני אנחנו לא קובעים את הערכים שלנו ואת המחויבות המוסרית שלנו לפי ההתנהגות של מישהו אחר. אבל, גם בזה אנחנו לא קיצוניים. גם בזה אנחנו לא קיצוניים. ובמקום שבו מתנהגים כלפינו בנבר, כן? זה המקום שבו יש איזשהו שלב שבו זה לא נאמנות לערכים שלך, אלא זה פרייריות. כן, כלומר זה. ואנחנו מוצאים סוגיות פה ושם, פה ושם, כל מיני. זה כמו הדוגמה שנתתי על יעקב אבינו, כמו הדוגמה שנתתי עם אותו עלם שמופיע בפרק שלישי של מסכת סנהדרין, כמו עוד דוגמאות שבה אנחנו אומרים שכאשר הצד השני הוא מושחת, נוהג שלא כצדק וכדומה, אזי גם אני כלפיו נוהג באותה צורה, שזה חלק מהצדק. אז זה מרגיש קצת כמו, לי אישית, זה מרגיש קצת כמו נקמה. זה לא רק לא לעשות פרייר, אתם פגעתם בנו. אז זו בדיוק השאלה, השאלה אם זה נקמה. השאלה אם צריך לקרוא את זה בשפה של נקמה, וזה יותר בקריאה הראשונה, נקרא זה הנאיבית, או לקרוא את זה בשפה של צדק נבואי. זה גם צדק, צדק נבואי. כלומר, בסופו של דבר, אתה לא יכול להתכחש לעובדה הזאת, שלא יכול להיות שהעובדה של איש חובות מוסריות מאפשר לך להיות, לנצל אותם, כן? כלומר, לנצל אותם ולנהוג בצורה כזאת חד צדדית, וליהנות מזה שאני חייב לעשות לך דברים טובים, ואתה, תמיד, כלומר, יש בזה, זה סוגיה מאוד עמוקה באתיקה. סוגיה מאוד מאוד עמוקה באתיקה, במוסר, ביושר, במצוות. במצב הזה שבו דווקא שמירת המצווה בעצם מביאה אותך לנחיתות. השאלה הזאת אגב עולה בפרשנים למשל. האם זה היה בסדר מצד משה רבנו לשקר לפרעה שהם רוצים לרדת רק לשלושה ימים? לצאת רק לשלושה ימים. אז אחת התשובות היא, התשובה היא כן. הוא עמוד פרעה, כל המניפולציות מותרות. כן? כלומר, הוא עושה ככה, מה אתה תתחיל? אוקיי? אז שזה גם חלק משפת... עכשיו כמובן צריך מאוד להיזהר מזה. אני מסכים, צריך מאוד מאוד להיזהר מזה. המקום הכי מפורסם בעצם שכל הפוסקים מביאים את הדיון הזה, זה סוגיה ממש ממש בתחילת הש"ס. הגמרא מספרת, נדמה לי, על הרב הונא שהחמיצו לו 400 כדי יין. אז הגמרא שואלת, אז הוא הלך לרבו,
ויש פה ברכות, אני אקרא את זה בלשון הגמרא, פשוט מסור ברכות אולי, אני אקרא את זה בלשון הגמרא, וזה אחת הגמרות שהכי, הכי, הכי, הנה, הנה, מתניה. אחת הגמרות שהכי מצוטטות בהקשר של הדיון הזה. הגמרא אומרת ככה, רב הונא, כן, רב הונא תקיפו ל-400 דני דחמרה. כלומר, החמיצו לו פתאום 400 כדי יין. על לגבי רב יהודה אחווה דרב סלאח אסידא ורבנן. כלומר, הוא הלך, הוא דיסקס את הנושא הזה עם רב יהודה החסיד או רבנן, ואמרו לרב עדה ברב עדה ורבנן. ואמרו לי, לעיין בר במילי. כלומר, במקום לצרוח על זה ולטעון ולפקוט על כדי שהחמיצו לך 400 כדי יין, תבדוק את עצמך. אז הוא שמע בדבריהם, דברי ביקורת, עליו. אז הוא שאל אותם, אמר לו, ומי חשיד נא בעינייך הוא? מה, אני חשוד ביניכם שמגיע לי שיחמיצו לי 400 כדי יין? אז הם אמרו לו, אמרו לי, מי חשיד קדוש ברוך הוא דאביד דינא בלא דינא? כלומר, והקדוש ברוך הוא חשוד שהוא יחמיץ לך 400 כדי יין בלי שמגיע לך? אז הוא שומע מבין השורות שלהם שהם יודעים משהו עליו. כן, כי הם כל כך בטוחים שזה מגיע לו, שהם יודעים משהו עליו. אמר לו, אי אי כמאן דשמיע לאי מילתא לימא. כלומר, אז הוא מבקש, אם יש פה מישהו ששמע עליי שאני לא בסדר בענייני כספים ובגלל זה קיבלתי את העונש הזה, אז אני מבקש שתודיעו לי. אמרו לי, הכא שמיע לן, באמת, עכשיו, שהוא נתן להם את הרשות, הוא אמר, שמענו עליך, דלא יהיב מר שבישה לאריסה. זאת אומרת, שאתה מתחלק עם האריס שלך ב... בפירות, כן, בגפן, אתה לא נותן לו אבל את חלקו בזמורות. יש גם זמורות לגפן, כנראה מוכרים אותם. את הרווח מהזמורות אתה לוקח רק לעצמך, ואתה לא מחלק בהגינות לאריס שלך. ובגלל זה, השוליים, אתה גוזר קופון. אמר לו, תגידו, אתם נפלתם על הראש? מי כשביק למידה, מידה הגניב, הגניב לכולה. האריס הזה כל הזמן תחמן אותי. כל הזמן לוקח יותר ממה שמגיע לו. כל הזמן הוא הרמאי שברמאים האריס שיש לי. אז בגלל שאני לקחתי לו את הזמורות, אני קיבלתי 400 זה, אני עוד מפסיד עליו פי אלף ממה שהוא גונב ממני. כן? זה ממש הסוגיה שלנו, כן? אמרו לי, אז הם אמנו לו, היינו דאמרי אינשה, בדר גן וגנוב ותם התאים. כלומר, הם אמרו לו, הנה בדיוק שתי השפות, בתר גן וגנוב, באמת מותר לך. אם גונבים ממך, מותר לך. בתר גן וגנוב, אבל תדע לך, ותם התאים. איבדת את הרגישות לגניבה. כן? כלומר, איזה יופי של משפט. בתר גן וגנוב, זה נקרא זה היתר המשפטי, אבל מבחינה אתית מוסרית כלפי עצמך, אתה בעצם... איבדת את הרגישות לא לגנוב. ועל זה הקדוש ברוך הוא מחמיץ לך 400 כדי יין. איזה, זאת אומרת, אתם שמים לב איזה מתח יש? בתר גן וגנוב, כן? כלומר, אומר רש"י, הגונב מן הגנב אף הוא תואם טעם גניבה, כן? כלומר, הגונב מן הגנבה, הגנב מותר, או לפחות פטור. הגונב מן הגנב לפחות פטור, אם לא מותר, אבל טעם גניבה איקה. רק נסיים את הסיפור, אמר לו, קבילנא עלי דאהיבנא לי. אומר רב הונא קיבל את המוסר, ואמר, אני אתן לו בזמורות, למרות שכמו שאתה אומר, אני יוצא פרייר. ואז הגמרא מסיימת, איכא דאמרי הדר חלה והווה חמרה, יש אומרים שממש קרה נס, והחומץ התהפך חזרה ליין, ואיכא דאמרי אייקר חלה ואיזדבן בדמי חמרה. כן, כלומר, לא קרה כזה נס, אלא פשוט המחיר של החומץ עלה. למעלה ו... בכל מקרה, אני מתחיל למצוא את מה שאני מחפש. מדובר פה, כמו שאתם שמים לב, עוד פעם, בשתי שפות. שפה משפטית ושפה ערכית, מוסרית, פנימית, לשני הכיוונים. לשני הכיוונים. מצד אחד, יש בשפה המוסרית הפנימית אמירה, שגם כשחייבים לשלם לגוי, ראהו לאו דווקא, בכל זאת, כשהם, הגוי נוהג איתך שלא בצדק, אתה לא, המוסר איננו שצריך להיות פרייר. ומצד שני, הגמרא הזאת ממסרת ברכות.
איזה גמרא מופלאה. בתר גן וגנוב וטעם טעים. תזכרו את זה, זה גמרא שאני משתמש בה לעצמי המון פעמים, לא רק חס וחלילה, בכלל לא בענייני גניבה, בהרבה תחומים אחרים. שבהם אתה אומר, אתה יודע שמותר לעשות משהו, כן? אבל אתה, ההיתר הזה לעשות משהו, אתה מאבד את הרגישות. אני אתן לך דוגמה מהסוגיה שלמדנו השנה, נניח מהעוסק במצווה פטור מן המצווה. אני מדבר כרגע לגבי דין העוסק במצווה פטור מן המצווה גם כשזה לא מתנגש. גם שיטת רש"י, אתם זוכרים? זוכרים את הולכי דרכים פטורים מן הסוכה? גם בלילה. זוכרים את שיטת רש"י למשנה שם התחלנו את השנה, נכון? אז הרבה פעמים אני אומר לעצמי כשאני נמצא בסיטואציה כזאת, נכון, אתה פטור מן המצווה כי זה אבל. עכשיו, אם אני עוסק במצווה, אני לא אפסיק לעסוק במצווה הזה. אני מדבר כרגע בקטע שבו, אם אני אעשה את המצווה השנייה, אני לא תיפגע מצווה הראשונה. עכשיו, התשובה היא, אני גם אז פתור. אבל אני אומר לעצמי, בתר העוסק במצווה, כן, וטעם הטעים. כלומר, בסופו של דבר, אתה מתרשל במצווה. בסופו של דבר אתה לא עושה מצווה, נכון שהלכה פטרה אותך, נכון שהכל וכדומה, אל תתרגל לחפף במצוות. למה יש לגוי היינו משלמים כסף? על נזק. לא הבנתי. לפי הגמרא שמה. לפי הגמרא שמה, אלא אם כן, לא, אתה יכול עכשיו, אני אומר, פה יש משהו יותר זה, השאלה היא אם הייתי, כלומר, אתה צודק בעצם, אתה צודק, כי גם שם רב הונא יצא פראייר. נכון? למה רב הונא יצא פראייר בסיפור שמה? כי האריס גם לקח לו חלקים יותר גדולים, והוא גם החליט לשלם לו את החלק שלו בזמורות, אתה צודק. אבל בעצם יש פה בעיה אחרת, כי בעצם נגיד שאתה משלם לגוי, אתה פתח פתח לציבור. אוקיי, אז אני לא נכון, אתה עכשיו מכניס פה, אתה יודע מה, אני מדבר כרגע אחד על אחד. נכון, אני מדבר כרגע אחד על אחד. בסדר, אנחנו לומדים כרגע אחד על אחד. אוקיי. אומרת הגמרא, רבי יוחנן אמר מאחה, כלומר עוד את אותו עיקרון, הופיע מהר פרן, מפרן הופיע ממונם לישראל. עכשיו, אלה היו דברי המוראים. אומרת הגמרא, לא, תדע לך, זה לא רק דברי המוראים, אלא הגמרא שם מכניסה כמו דף מקורות, כן, תדע לך, העיקרון הזה מופיע כבר בתנאים. תניא... מחילה, נראה לי שהופיע בהפרה זה משהו מלא אחרת לגמרי. לא הבנתי? אוקיי, תגיד אתה. הופיע מהר פרן, זה אומר שהר פרן, זה פחות מדבר על הר סיני. כן. זה אומר שכאילו יש חוקים עולמיים שבהם הכל שווה, כן. אבל התורה הוא מגדירה חוקים חדשים. ברגע שיש הר סיני... לא, לא, אז לפחות רש"י לא, לא, רש"י לא אומר ככה. רש"י, תשים לב, אומר, סביב החזר התורה על כל האומות ולא קיבלוה. כלומר, זה לא הטענה... על אותו משקל, כאילו. כן, אני חושב שזה אותו דבר. טענה, אתה יודע מה? אין כזה דבר בחז"ל. אין, זה הטענה שלי, כל העולם המוסרי שלי בנוי על ההנחה הזאת. שאנחנו לא נמצא בחז"ל את הרעיון בכלל. חוץ מאולי דניאל חייטה, כפי שאנחנו, על הדניאל חייטה הזה, אתם זוכרים דניאל חייטה שדיברנו על הממזר? לא, לא זוכרים? לא, זה ממש, טוב, אם נגענו בזה, אז אני יודע. אני רוצה, אני אגיד קודם כל, אין בכלל, ואחר כך אני אלך מקור אחד אחורה, בסדר? אני, אחד הדברים שכל העמדה שלי ביחס למוסר הטבעי, ביחס למחויבות המוסרית וכדומה, נובעת גם מהעובדה שלא מצאנו בשום מקום בחז"ל. שחז"ל אומרים שיש משהו בתורה שאיננו מוסרי לפי השכל שלנו, אבל התורה אמרה, או זה, לפי השכל האלוקי זה מוסרי. למה? להפך, חז"ל אומרים שזה סופר מוסרי. להפך, מסבירים את המוסר פה. טענתם היא, בקטע הזה, כן? טענתם היא שזה צודק לגמרי. הם לא אומרים שזה לא צודק. הרי הם לא אומרים, הקדוש ברוך הוא הפקיע את ממונם בשל העובדה שהם, אפשרות אחת, לא שומרים תורה, אפשרות שנייה, זה הקריאה, מה שאני קורא נאיבית, אפשרות שנייה, כמו שאני הסברתי את זה, כי הם לא נוהגים בדינים, אז מה פתאום שאנחנו נוהג כלפיהם בדינים? יש רק מקור אחד קיצוני מאוד, בכלל גם, אני אומר את זה יותר מזה, בספרות חז"ל אנחנו לא מוצאים, שוב, אני אתקן את עצמי בהמשך, אנחנו לא מוצאים בספרות חז"ל, אנחנו מוצאים בספרות חז"ל, בוא נגיד ככה, המון התלבטויות של תנאים ואמוראים, המון בעיות עם התורה, המון, בכל מיני תחומים.
למשל, אתמול למדנו את זה, אתמול קראנו ביחד את האל הגדול הגיבור והנורא, נכון? זוכרים את הגמרא ש... והיה גבורותיו, והיה נפלאותיו, רק אתמול למדנו את זה, את הגמרא ביומא, נכון? אז זה דברים כאלה, אבל אנחנו לא מוצאים אגדה שבה חז"ל אומרים, ריבונו של עולם, אני לא מבין את המוסר שבמצוות האלה. לא, להפך אפילו. להפך, הם אומרים דרכי דרכי נועם וכל נתיבותי השלום, והם מבינים היטב את ההיבט המוסרי של כל המצוות, זולת מקום אחד. מה? תיקח תבואות של הרב פרנדס מלפני שבועיים. זה אני אגיד את זה, לכן אמרתי, אני קצת אסוג מזה בהמשך. חוץ מסיפור אחד, זה דניאל חייטה, זה באמת אחד הדברים הכי קיצוניים שיש, אבל זה מקור אחד. על דניאל חייטה הזה בנו מגדלי, מגדלים, מגדלי, מגדלים, מה לא בנו על ה... על הדניאל חייטה הזה, אבל נעזוב את זה כרגע, אוקיי? אז ברייטה, תניא נמי אחי, שור של ישראל שנגח שור של כנעני פטור, שור של כנעני שנגח שור לישראל בינתיים בן מועד, משלם נזק שלם, שנאמר, כאן בברייטה זה מופיע זה, עמד וימודד הארץ, ראה ויתר גויים, ואומר, הופיע מהר פרן, מהי ואומר, וכי תמה עמד וימודד הארץ מבעל לחדריו מתנה, חדריו יוסף, תשמע, הופיע מהר פרן, מפרן הופיע ממונם לישראל, מהי דרב מתנה? דאמר רב מתנה עמד ומודד ארץ רעה, מה ראה? ראה שבע מצוות שנצטוו עליהם בני נוח ולא קימום, עמד והגלה אותם מעל אדמתם. כן, כלומר, שוב, אנחנו רואים את התביעות המסורת ואת החברה שמאבדת את זכות קיומה. ומה עם משמע דאי ויתר לאיש נדגלוני, דכתיב אחא ויתר גויים, וכתיב עתה לנתר בהם על הארץ, ומתרגם לקו צבעון ארלון. מהי דרב יוסף? דאמר רב יוסף עמד ומודד ארץ רעה, מה ראה שבע מצוות שקיבלו עליהם בני נוח ולא קימום, עמד והתירם להם. שואלת הגמרא, אתגורי איתגר, אם כן מצינו חוטא נשכר, אמר רב ברי דרבנן, לומר שאפילו מקיימים אותם, אין מקבלים עליהם שכר. שואלת הגמרא, ולא? ותנא רב מאיר אומר, מניין שאפילו נוכרי ועוסק בתורה שהוא ככהן גדול, תלמוד אמר, ראשי עשר אותם אדם וחי בהם, כהנים ולוויים וישראלים, לא נאמר, אלא אדם, על המטה, שאפילו נוכרי ועוסק בתורה, הרי הוא ככהן גדול. אמרי, אין מקבלים עליהם שכר כמצווה ועושה, אלא כמי שאינו מצווה ועושה, דאמר רבי חנינא הגדול המצווה ועושה יותר ממי שאינו מצווה ועושה. טוב, על הגמרות האלה אפשר לדבר שבוע, אז אני רק אומר בשלושה פרקים. שלושה נושאים בעצם נמצאים פה ברקע. הנושא האחד שנמצא פה ברקע, שאנחנו הרבה פעמים לא שמים לב אליו, זה העובדה שהיהדות החליפה את פניה. היהדות החליפה את פניה. אם אנחנו קוראים בתנ״ך, מי הם דמויות המופת בתנ״ך? מי המנהיגות? מי השאיפה? התשובה? מלכים, כהנים, אולי נביאים. מלכים, כהנים ונביאים. זה מי שיש בתנ״ך. אם אנחנו שואלים בחז"ל, מי הדמות המופת? מי ראש היהדות? תלמיד חכם. זה משהו אחר לגמרי. זה לא הכהן, זה תלמיד חכם. ולכן חז"ל יפסקו, ממזר... תלמיד חכם, קודם לכהן גדול עם הארץ. עכשיו תבינו, אתם מבינים מה? תקשיבו טוב לפסיקה הזאת. תבינו מה מקופל בה. מה שמקופל בה זה מהפכה טוטלית של מה זה יהדות. מהפכה טוטלית של הסולם החברתי. ממזר תלמיד חכם, קודם לכהן גדול עם הארץ. אותו דבר פה. אפילו גוי שעוסק בתורה, כן? הרי הוא ככהן גדול. זאת אומרת, יש בשלב מסוים, כנראה בימי עזרא, מתחלפת היהדות בצורה דרמטית בשל העובדה שאנחנו משנים בכלל את הסולם החברתי. אז זה דבר אחד שאפשר לדבר עליו שבוע. כן, כלומר, מה בעצם המשמעות של החלפת סולם חברתי? מי בראש? זה כמו, אני יודע מה, אם נדבר במושגים של היום, מי הסלבס? מי הסלבס? אם תשאלו לפני 30-40 שנה, לא היה עולה על הדעת ששחקן כדורסל, או שזמר הוא הסלב, או שאיש יחסי ציבור, או דברים שכאלה. מי עם הדמויות? כן, והעובדה הזאת שיש פה חברה מאוד מאוד מבטאת את הווייתה לאור השאלה מי עומד במוקד. וכאן הגמרא הזאת רק משקפת את העובדה שהיהדות עשתה מהפכה טוטלית בתחום הזה של... זה לא קשור לסוגיה הזאת, זה הרקע לסוגיה הזאת, אוקיי? שתיים, הסוגיה הזאת הופכת להיות סוגיה, מסוגיה משפטית של בינינו לבין הגויים, בנזיקים, הופכת להיות סוגיה בכלל. מה היחס שלנו לגויים?
מה היחס שלנו לגויים? לא במובן הטכני-הלכתי, אלא במובן הערכי, מוסרי, הן מבחינת הפוטנציאל והן מבחינת הריאליטי, המציאות. והגמרא הזאת אומרת, לפחות מצטטת את רב מאיר ומשמע שהיא מקבלת את רב מאיר. מבחינת הפוטנציאל, אפילו גוי שעוסק בתורה, בסולם החדש שאנחנו חיים, גוי לא יכול להיות כהן. גוי לא יכול להיות כהן. גוי לא יכול להיות מלך. סום תשים על, מקרב אחריך תשים עליך מלך. גוי כנראה, לפחות לישראל, לא יכול להיות נביא. לפחות, הכוזרי כותב שבכלל לא, אבל לפחות לישראל הוא לא יכול להיות נביא. והנה על רקע זה בא רבי מאיר ואומר, אפילו גוי שלומד עוסק בתורה הוא כמו כהן גדול. כן? הוא כמו כהן גדול. זה, תבינו את זה, איזה השלכה, זה מבחינת האופק. אבל מבחינת המציאות, יש לנו אכזבה טוטלית בהרמה המוסרית של הגויים. שלוש, ושוב, על זה אפשר לדבר שבוע נוסף. שלוש, וזה אולי הדבר החשוב ביותר, הקדוש ברוך הוא בעצם אומר לפי חז"ל, שברגע שהגויים נוהגים שלא במוסריות, הם מאבדים את זכות קיומם. והם גולים מפה. אל תתבלבלו. זה בדיוק מה שכל הנביאים אמרו על עם ישראל. אותו עיקרון, כן? זאת אומרת, זכות קיום של חברה נעוצה בעובדה שהם נוהגים בצדק וביושר ומקיימים את התורה. ואם הם לא נוהגים בצדק וביושר ומקיימים את התורה, כל אחד לפי מה שהוא מצווה עליו, אז זה עמד והגלה אותם. כן? גם אז דבר, אם תרצו כמובן, יש פה עוד גמרא שגדול המצווה ועושה ממי שאינו מצווה ועושה, אבל זה כבר עניין אחר לגמרי. כן? שימו לב ש... תוספות רק מעצים את הגמרא הזאת, תסתכלו במילה הרי. הרי הוא ככהן גדול, עד הנקת כהן גדול משום דדרשין על בסתה יקריי מפנינים, יקריי מכהן גדול הנכנס לפני ולפנים. עכשיו אתם, אני נראה לי עוד פעם, כשאני רואה שאתם לא נופלים מהכיסא, אז אני מבין שאני לא מצליח להסביר לכם את עוצמת המהפכה. מה שהייתי צריך לעשות כדי להסביר לכם את עוצמת המהפכה, זה בואו נלך עכשיו ל... נתחיל קודם כל להבין את, את השאלה, מי תולי, את מי, תמונות של מי תולים על הקיר. כן? תמונות של מי תולים על הקיר. תסתכלו, למשל, זאת שאלה ענקית. היום, האם מתהפך הדבר? היום תולים תמונות של הקיר של מצד אחד, עוד פעם, ראש הממשלה, נשיא המדינה וכדומה. תולים, תולים, למשל, היום תולים תמונות גם בעולם הרבני. של הבבא סאלי, של צדיקים עושי מופתים, של רבס וכדומה, לא בהכרח לפי שאלת תלמיד החכם שלהם. לא בהכרח, כלומר, השאלה מי אתה תולה על הקיר היא שאלה מאוד דרמטית. מה סולם הזה? עכשיו, בתנ״ך יש לנו סולם חברתי אחר, זה גם עבודת השם אחרת. ואחד המהפכים הדרמטיים שהתחוללו ביהדות בתקופה הזאת שאנחנו מדברים עליה, היא שהיהדות הצמיחה מודל אחר לגמרי של עבודת השם, מודל אחר לגמרי של מפגש עם הקדוש ברוך הוא, מודל אחר לגמרי של מי עומד בקודקוד, והוא מודל תלמוד תורה. אחת השאלות הגדולות היא, האם אנחנו נמצאים עכשיו בחילופי מודל? אני מדבר כרגע בתוך העולם הדתי. השאלה הזאת בעיקר התחילה עם הקמת החסידות. כי בעצם החסידות העמידה כמודל את הצדיק, לא את התלמיד חכם. רבס לא צריך, רבי לא צריך להיות תלמיד חכם. היו רבס תלמידי חכמים ענקיים, והיו רבס שלפחות לא בתחום הזה הם התבלטו, בוא נגיד ככה. לא בתחום הזה הם התבלטו. ואחת ההתנגדויות הגדולות לחסידות נבעה בשל העובדה ששוב אתם עושים מהפך בשאלה מה זה, שלא לדבר על הציונות, שלא לדבר על כך. זאת באמת שאלה, אתן לכם דוגמה ככה בני עקיביסטית כדי שנבינו. תראו מי הם הדמויות להרצה היום בבני עקיבא. הדמויות להרצה בבני עקיבא הן דמויות ראויות להרצה. רועי קליין. נכון? זה אני חושב עליו הכי הרבה היום בשנים האחרונות. מי עוד? תנו לי עוד שם מהסוג הזה? דרור ויינברג. נכון? עכשיו שימו לב, ברגע שהם הופכים להיות... מה? מרים פרץ. מרים פרץ. אני אדברו על הרב חנן פורט ועל הרב... יפה, מה? בדיוק, אתה מבין? כלומר, עכשיו, אני לא אומר את זה, שלא תבינו, שלא תבינו שאני מדבר לא על מילה אחת בגנותן, חס וחלילה, וגם אפילו בכלל, אני לא אומר ביקורת בכלל. אני רק רוצה שתבינו, שברגע שאתה אומר שאלה דמויות ההערצה שלך, פירושו של דבר שאתה מצפה עכשיו מהמודל שאתה מעצב את דמות החברה שאתה בונה היא אחרת. אתם מבינים את הנקודה? זו נקודה מאוד מאוד מרכזית.
עכשיו, אם אתה אומר שגוי שלומד תורה הוא יותר מכהן גדול, או לפחות שווה ככהן גדול, והתורה יקרה מפנינים, תלמיד חכם יותר יקר מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים, שינית את היהדות? לגמרי, לגמרי, שינית את כל המבנה. זה לא מבנה של עבודת השם, זה לא מבנה של מקדש, זה לא, זה מבנה של תלמוד תורה. זה, ולכן יש פה דרמה. אבל זה הרד שוליים פה, זה לא נפור. לא, לא, אמרתי שזה הרקע, אמרתי במפורש. אני אמרתי לפני כמה דקות, זה לא הרקע, אבל זה הבסיס פה. כן, כלומר, זה הבסיס לגמרות האחרונות. זה דבר ממש מופלא. אוקיי, כל זה, רק נעצור פה, כל זה היה בדיון הפנימי. איך זה מסתדר עם המוסר החיצוני, זה נראה בעזרת השם בפעם הבאה. בסדר? אוקיי. Thank you.